כפות הידיים מזיעות, הלב דופק, פרפרים בבטן. אתם לא יכולים לקרוא לעזרה, לא רק בגלל שקשה לכם לנשום, זה גם ממש מביך. לא עודפת אחריכם מפלצת. אתם מדברים מול קהל, משימה שחלק מפחדים ממנה יותר מהמוות. כשאתם מתים אתם לא מרגישים כלום, על הבמה אתם מרגישים פחד במה. בשלב מסוים כולנו נצטרך לדבר מול אנשים, אז אתם חייבים לנסות להתגבר על זה. כדי להתחיל, חשוב להבין מה זה פחד במה. בני אדם הם יצורים חברתיים שמתוכנתים לדאוג למוניטין שלהם. דיבור מול קהל יכול לאיים עליו. לפני שעולים לבמה אנו מודאגים, מה אם אנשים יחשבו שאני גרוע ושאני אידיוט? החשש מלהיראות כמו אידיוט גמור הוא תגובה לאיום שמגיעה מחלק פרימיטיבי במוח שקשה לשלוט בו. זו תגובה תילחם או ברח, תהליך הגנה עצמית שקיים אצל מגוון בעלי חיים, שרובם לא מדברים מול קהל. אבל יש לנו שותף חכם בחקר הפחד. צ'ארלס דרווין בדק את תגובת תילחם או ברח בתערוכת הנחשים בגן החיות בלונדון. הוא כתב ביומן שלו, כוח הרצון וההיגיון שלי היו חסרי אונים מול הפחד מהסכנה שמעולם לא חוויתי. הוא הסיק שזו תגובה עתיקה שלא מושפעת מהתרבות המודרנית. כלומר, בעיני המוח המודרני והמודע מדובר בדיבור מול קהל. עבור שאר המוח שהתפתח לפי חוקי הג'ונגל, ההשלכות האפשריות של פשלה על הבמה הן סיבה לברוח או להילחם עד המוות. ההיפותלמוס שקיים בכל בעלי החוליות מורה לבלוטת יותרת המוח להפריש את ההורמון ACTH, דבר שגורם לבלוטת יותרת הכליה להפריש אדרנלין לזרם הדם. הצוואר והגב מתכווצים, הגוף מכופף, הרגליים והידיים רועדות והשרירים מתכוננים למתקפה. אתם מזיעים, לחץ הדם מזנק, תהליך העיכול נעצר כדי להעביר את אספקת החמצן והחומרים המזינים לשרירים ולאיברים החיוניים. לכן מרגישים יובש בפה ופרפרים בבטן. האישונים מתרחבים, קשה לקרוא דברים מקרוב, כמו הרישומים שלכם. אבל מרחוק רואים מעולה, ככה עובד פחד במה. איך מתמודדים עם זה? קודם כל, בעזרת הבנה. אתם לא מדמיינים את זה, זו תגובה הורמונלית טבעית שמערכת העצבים האוטונומית מפעילה באופן אוטומטי בכל הגוף, וגם לגנטיקה יש תפקיד גדול בחרדה חברתית. ג'ון לנון הופיע אלפי פעמים מול קהל, והקיא לפני כל הופעה. יש אנשים שפשוט מתוכנתים לפחד בהופעות מול קהל. כיוון שפחד במה הוא דבר טבעי ובלתי נמנע, התמקדו במה שאתם כן יכולים לשלוט, תרגלו הרבה. מספיק זמן לפני האירוע בסביבה דומה למקום האירוע. תרגול של משימות מגביר את ההיכרות איתן ומפחית את החרדה. ואז כשתדברו מול קהל, תהיו בטוחים בעצמכם ובמשימה. סטיב ג'ובס תרגל את הנאומים שלו במשך מאות שעות כמה שבועות מראש. אם אתם שולטים בחומר, תוכלו לקבל אנרגיה מהקהל במקום לתת להיפותלמוס לשכנע את הגוף שהוא עומד מול חבורת טורפים. ההיפותלמוס של בעלי החוליות התפתח במשך מיליוני שנים. רגע לפני שאתם עולים לבמה, זה הזמן להשתמש בטריקים שירמו את המוח. מתחו את הידיים כלפי מעלה ונשמו עמוק כדי לגרום להיפותלמוס לשדר תחושת רוגע. פחד במה בדרך כלל מגיע לשיא ממש לפני הפרזנטציה, אז נצלו את הרגע האחרון למתיחות ונשימות. אתם ניגשים למיקרופון, הכל צלול, הגוף רגוע. הנאום המוכן שלכם משכנע את הקהל הנלהב שיש לכם הרבה קריזמה. איך? לא התגברתם על פחד הבמה, אלא הסתגלתם אליו. ולעובדה שלמרות שאתם יצור תרבותי בחלק מסוים במוח שלכם, אתם עדיין חיה פראית. אבל חיה אינטליגנטית ורעותה. המשיכו לתת למוח שלכם חומר למחשבה בזמן שאתם לומדים כיצד הוא פועל. הרשמו לערוץ שלנו או צפו בסרטונים אלה. המוח שלכם יודע לכם.